עכשיו זה שהחובש יגיע. כרגע החובש מגיע, הוא רואה כמובן שהמצב מסוכן, הוא יצא ויתחיל לסחול. אבל שימו לב, המצב כאן כבר לא מסוכן, עצרנו. הוא מגיע כאן בשני דברים, מדבר, יש לי פרח. כשאתה ברגע נראה מחוסר הכרה מוקי שלי מאחורי השקם הישן, דרוש פינוי במיידי. Whatever you שימו לב, החובש מזהה. you can drive in wherever you want. החובש מזהה שהאזור מסוכן, אחרי הכל פצוע נפצע ממשהו, לא סתם מסיפור, והוא גורר אותו אחורה ומוציא אותו מאזור מסוכן למקום בטוח. דבר ראשון שהוא עושה, הוא עולה על כפפות. למה? לא, זה לא משנה, זה לא משנה. קטע אגואיסטי לגמרי, הוא לא רוצה לגעת זה לא משנה, אם בכל ימנו אותו, זה העיקר שייכנסו פנימה וימצאו כבר את הוא בעדם. עולה על כפפות, ודבר הבא שהוא עושה, הוא עוצר את הדימום המסתובב. כן, סבבה. דבר ראשון, ואז שמה שישאלו, תגיד להם שישאלו הוא חוסם את הרגל כדי לזהות את הפצע בבירור ומניח את החוסם עורקים. שימו רבותיי, חוסם עורקים עשוי מסיליקון. מה שהוא עושה עכשיו, מה שהוא עושה, הוא מצמיד את העורק הפגוע לעצם וסוגר אותו כמו קשית, כמו ברז, עוצר את זה. הוא משתמש בכוח, עוד כוח ועוד כוח ועוד כוח, מושך ומושך, מחליק עם כל אדם ועוצר את הברז על העורק שמדמם. וכך מציל את הפצוע שלו. שימו לב, את הסיליקון הוא לא שם על המפרק. למה? כשאם יצטרך במקרה חס וחלילה לקטוע את האיבר המת, פשוט יוכלו לחבר למפרק סוטר ועדיין לשמור על יכולת ההליכה. כמובן, שימו לב, הוא נשאר פעמיים כדי שהפצוע בעצמו לראות שהוא לא יצליח להסביר את זה וממשיך הלאה. יפה, החובש כרגע מבצע בדיקת הכרה, גם מילולית וגם פיזית, לראות אם הוא מגיב לקול או לכאב. למה? מכיוון שאלה מדרגות. ככל שהפצוע יותר מדורדר במצב אפסי, ככה התגובה שלו, קליטת הגירויים תרד. מה שהוא עושה עכשיו, הוא פתח לו את הפה וראה יש הפרשות. ראה שיש הפרשות מכיוון שאין שליטה על מערכת העיכול וסילק אותם כדי שהוא שומר על שדרה. דבר הבא שהוא עושה, הוא פשוט מכניס את החתיכת פלסטיק הקטנה הזאת, האירואין, לפיו האוויר. זה נכנס לתוך הפה כדי לוודא שהפה יישאר פתוח והאוויר ייכנס בלי הפרעה לתוך הפה. דבר מה שהוא עושה, הוא חושף את בית החזה לראות אם יש קציות, כדורים שנכנסו פנימה רסיסים ובודק נשימה. שימו לב, הוא לא סומך אך ורק על הראייה, הוא משתמש גם בראייה אם הבית חזה עולה ויורד, גם בנשימה אם האוויר יוצא החוצה וגם בודק עם היד. כמובן שהנשימה שלו כרגע תקינה, הוא בודק את כל שאר הגפיים לראות אם יש דימומים נוספים שהוא עדיין לא ראה. הדבר הבא שהוא עושה, הוא בודק דופק בעורק הרדיאלי, כאן באמה, לראות אם גם מגיע לכל הגוף ולא רק למרכז. פצוע שלי יש שתת ימין, שתת ישר, פצוע שלי חוסר הכרה, מה קורה עם הפינוי שלי? החובש גילה, החובש הבין שהוא סיים את כל המרכיבים הבסיסיים ודיווח לראות מה קורה עם הפינוי שלו. עכשיו הוא ממשיך לשלב הבא שזה הפשטה מלאה של הפצוע לרמת הדיסקית בלבד. מכיוון שאי אפשר להיות נמצאים בקטע הזה ולגלות לאחר מכן באופן מאוחר שהיה דימום באזור סמוי ולא ראינו. החובש השתמש במל"ק, מספריים לחיתוך עם כפתור כדי לחתוך את הבדים של הפצוע ולגלות אם יש דימומים נוספים. שימו לב, הוא יכול גם לגזור וגם לקבוע את המדים בצורה הזו. הוא ימשיך מהפלג גוף העליון, שזה הבגד, אל הפלג גוף התחתון של המכנסיים, אל הנעליים, ויפשיט אותו מכל בגד. שימו לב, כשהנעליים שלנו בצבא קשורות במצב כזה של פס, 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 כדי שהחובש יהיה יותר קל לגזור את הרוחים בצורה ישרה ולפתוח את הנעליים. יפה. שימו לב שהחובש דואג גם לראש של הפצוע, גם שם יכול להיות דימום, לכן כשהוא יסיים הוא יגיע אל הראש של הפצוע ויוציא את הקסדה. ועכשיו, שימו לב שהחובש יהיה בשטח, אף פעם לא יהיה לבד. תמיד החובש יהיה במחלקה בגוף צבאי יותר גדול, שיוכל לעזור לו. זאת אומרת, בדיוק, קורא לאנשים במחלקה שלו שיבואו לעזור לו, אם זה להפשיט, אם זה לבצע, אם זה להפשיט, ואם זה לעזור לו להפוך אותו על הצד. גבירותיי, האנשים האלה הם לוחמים, יודעים לטפל נשק, לא יודעים לטפל פצוע. הוא מסביר להם איך עושים את זה. 1, 2, 3. תבדקו הכל. הם בודקים את האיברים, הוא שומר, החובש שומר על עמוד השדרה. כל תנועה קטנה, מצב של עמוד שדרה שבור, הוא יכול פשוט לחתוך לו את עמוד
ולערוך את הפצוע. מה שהחובש יבצע עכשיו הוא יכסה את הפצוע. הפצוע גם באמצע אוגוסט, פצוע זה איבד דם. דם זה החום גוף שלנו, הוא איבד חום גוף, גם אם חם כאן בחוץ, החום הזה מגיע לאור ולא עובר לאנשום. אז חייבים לחמם אותו בעזרת צמיחת סקאביה. אחר כך החובש יחזור וידבר. עכשיו רבותיי, החלק הכי מעניין פה בטיפול, אם תוכלו להתקרב, החובש כרגע מה שיעשה, יפתח וריד, יפתח עירוי לפצוע. הפצוע איבד דם, פצוע מדם, ודקלור, ופשוט לוקח את המחט ודוקר אותו ביד. עכשיו. יפה. הוא כרגע נכנס לתוך הווריד, רואה שיש דם, בטוח בעצמו שהוא בתוך הווריד, מכניס את הפלסטיק ומוציא את המחט מהברזל החוצה אל פח המחטים. יפה, שימו לב, כרגע הוא בתוך מחזור הדם של הפצוע ולשם הוא יכול להכניס נוזלים. וברגע זה נודה לחובש המטפל.